אתה רואה איפה נגיע, מסתכל בדיוק איך זה עובר. אנחנו באקס דיסק, רואה כאן, צריך להחזיר אותו לחריד שלו. בדיוק, זה שונה. לא, זה לא ייכנס. יפה. מה זה חשוב פרק 2? לא, אבל זה שונה, זה שונה, יותר מורכב אופניים כאלה, הג'אגרים האלה. אם אתה עובד לקרוא שלא יודעים, זה כבר קל. יפה. עברת כמה כאלה כבר? איזה 5,000. מה זה 2-3? 10 שנים כבר יש את ה... 2-3 ביום. לא, אני רואה איך הוא עושה, אחי, זה ממש... בוא נשמע מה ביבי עשה היום. איך אתה עושה טסט דרייב? זה גם... איך אתה עושה? זה תכף תבדוק אותו, שמבחינה ש... איפה המפתחות אצלי? מה ריחה? אה, באוטו, באוטו. שזה, כן, זה זה. אתה לא מחזיר את זה? ניסו הפתיחה, אתה? שימוי? שימוי? מה ניסה לי כזה? אה, טוב שם, תודה אחי. זה קלאס, אבל... לא, אני לא צריך, אני לך להביא את הגזר. אני מרגיש לך, לך. הקידום שלי, אפשר, תעשה לי ככה לרגליים, כן? למה זה ככה, זה? הנה, פה יש פה בורק. פה, פה, זה. נכון, אני קודם כל... לא נגעתי פה, דרך. נגעתי, בטח. נגעתי, בטח. כי קיפלנו אותי.